המוסד, זה היה בבי-בי-סי באנגליה, הם נתנו לי כפית ותראו מה קרה. אני, וזה לא טריק, זה אמיתי, אני משדר אנרגיה לתוך הברזל, ועם המוח שלי אני רוצה שזה יתקם וישבר. זה ייקח לי קצת זמן, כי זה לא דבר... הנה, הנה, זה מתחיל, אני מרגיש. רגע, עכשיו תראו מה קורה. הכפית נהיית ריקה, כאילו שעשויה מחמה. אם אני אעשה ככה, זה יישאר, הנה, תראו, ותגיעי, תראי שזה קר, אין חום. אין חום. יש לכם שאלות? בואו נעשה תמונה. אתה יכול לתקן גם בקרוב? אני יכול להקן, כן. בואו קרוב אליי. מי מקבל את זה? 2, 3. בבקשה. זהו. טוב, המון אהבה. 1, 2, 3. וואו. וזה ממשיך להתקן. It continues bending for about 30 seconds. מי מקבל את זה? אז אני אחתום לך.